פיזית, אבל יש תרגום סימולטני, תירגעו. אני זוכרת את המסיבה הזאת. רבותיי, ככה זה מתחיל. שם לבשתי פעם ראשונה גרבי ניילון. יפה. בגלל זה זרקו אותי מהשמוץ. אוקיי. בקיצור, אני מגיע לארג'ן. אהלן ארג'ן, השלונק. אהלן ארג'ן, מה שלומך? למה אתם ממש? זה ארג'ן. ארג'ן השמש. אז הוא אומר לי, אשחטרית, מה אתה רוצה? אני אומר לו, קדרית קובה בסקול, אני רוצה חדר בבית הספר. חתרש, אני אומר לו... מסיבה? לא, חדרית עשווי חפלה. מה, תתרגם, אנחנו לא... רגע, תנו לי לתרגם. אני רוצה לארגן מסיבה. חפלה. הוא אומר לי, חתר דנסינג, הוא אומר בשביל ריקודים, אני אומר לו, כן. הוא עשה לי ככה. יקלפק, זה יעלה לך. מה יעלה לי? יקלפק. בש, אני שואל אותו בכמה, ובאין לירה, 40 לירות, תבינו, 40 לירות, אז היה הון עתק, היה הון עתק. זה המשכורת צבאית, אז 40 לירות. משהו כזה, אני אומר לו, יש רבעין לירה, ג'נט, מה 40 לירות, השתגעת? אני אומר לו, 20, אני אומר לו, 20, מה ימשי? מה קובה, מה קוסקול? אומר, אין כיתה ואין בית ספר, תלך מפה. ויכוח פה ושם, בסוף סגרנו על 25 לירות. כמובן שהרגלנו מסיבה. ואנחנו ברוב טמטומנו הזמנו את המורה רות רוטשילד. נכון, היא החצאית עם השלושה כפתורים האלה. כן, רות רוטשילד מגיעה למסיבה, ואחת ההפתעות הייתה שמוטי פריימוליץ' יחד עם אנדרי שלחו לשוק הפשפשים וקנו גם פטיפון מנואלה. הביאו את הפטיפון מנואלה, והיה להם תקליט אחד יחד עם זה, היו זמנים, אבל לא היה במהירות הנכונה, כי זה היה מהירות 78. ואנחנו שומעים, היו זמנים! וכולם מתפקים אצלנו. אבל אני הביא את כל התקליטים. רגע, אבל עבדכם הביא פטיפון רגיל, אחרי שעבד בחופשים, הצליח לחסוך כסף, הבאתי פטיפון פיליפס נייד, והוא שימש למסיבה. חנה מרגוליס באה עם שני סלים עם תקליטים, ואנחנו משמיעים את התקליטים ורוקדים, והמורה רות רוטשילד עושה לנו הצגות. אני אומר לה, מה קרה מורתי? אתה ראש הכנופיה? מה אתה מארגן לי פה מסיבות? עוד בשטח בית הספר? אינני מרשה זאת. גיל הירש אומר לה, מי עד שלא תרשי? היא כבר לא המורה שלנו. לא, הוא אומר לה, מי עד שלא תרשי? למה מה? אני אקרא למשטרה. הוא אומר לה, תקראי למשטרה. היא יוצאת החוצה, מתעצבנת, ואנחנו פחדנו כל הערב שקשקנו שהמשטרה תגיע, כמובן שהמשטרה לא הגיעה, היה די מאוחר נדמה לי אפילו. איך הגיעה? תגיע. סיימנו את המסיבה עד מאוחר, כי אני זוכר באיזה שעה אני הגעתי ועוד הביתי בנות הביתה, אני עם הפטיפון המצ'וקמק, הוא לא היה מצ'וקמק, הוא היה דווקא טוב, הגענו, וככה העסק הסתיים עם המסיבה, להראות לכם כמה הטמטום. עכשיו, מאחר שהזכרתי... הפטיפון. לא, איזה מנואלה? לא יודע. עכשיו, אפרופו, הזכרתי את שלומי פעם אחת, אתם יודעים שהאיש ניגן על סקסופון. שלומי, איפה אקורדיון? שלומי. הוא מתחמם שם. ארגנו חברה סלונית, רקדנו, והיה כיף לא נורמלי, ולאט לאט התקדמנו בתיכון, עד שהתגייסנו לצבא. אני, שהייתי בגדנה אוויר וגמרתי קורס דייה, אמרתי, אני בטוח אהיה טייס. ואני רציתי... 67-8. אז איך לא פגשתי אותך? חכי, אתה לא הייתה גדולה. עם שלומי הייתי ביחד. בקיצור, אבי שדה עבד, זאת אומרת, הוא שירת בשלישות. באחת המסיבות, הוא אומר לי, פיני, אתה יודע שאתה קיבלת 5 פעמים זימון לקורס קצינים ואתה לא מגיע? אני אומר לו, מה זאת אומרת קיבלתי זימון? אמרתי, אני לא מקבל את זה ליד. ואז קלטתי שאצלנו, איך שהיה מגיע זימון, היו קוראים אותו. מי, ההורים? לא, בצבא זימון לקורס קצינים. וואלה. למבדקים, לא לקורס עצמו. בקיצור, הוא אומר לי, אתה יודע מה, בא לי רעיון, אולי אני אתן לך את זה ליד. אמרתי, כן, אני סדקתי אז את הרגל, ואחרי זה הייתי צריך לעבור בדיקות בתל השומר, ניצלתי את ההזדמנות, יצאתי לרגילה, אנדרש נותן לי ליד את הצו, לקחתי את התיק הרפואי כי אמרתי שאני הולך לתל השומר לבדיקות, ישראבלוף, היה לי פס, אני מגיע בחופשה למבדקים. הוא אומר לי, תשמע, אין לנו צו הסבה. אמרתי, תראו, אני בחופשה, הודיעו לי שיש לי מבדקים, הנה הצו, קיבלתי אותו לידה, הנה התיק הרפואי, את הצו סיפוח, תקבלו אחר כך, השאר כבר היסטוריה.
אבל זה אנדריש, רק שתבינו. דואג לחברים גם כשהוא נמצא במקומות אחרים. תבין שאני לא זוכר. מכל מה שאמרת, אני לא זוכר כלום. לא פטיפון, לא מבדקים, לא... זה רק מראה שהסקלרוזה עובדת. אני כן זוכר. הוא עובד עליי באנדריש. שאהבנו מטטים ועשינו חורים בקיר שלו. זה אני זוכר. תחי. פיני, אתה לא אוכל בשר בגלל זה. אפרופו מסיבת הסיום, אני לא יודע אם אתם יודעים. אני זוכר את החליפות שתפרנו אצלך בבנה. סלדין, אני לא סלדין. אף פעם לא נתקלתי בצבע, זה סלדין. לא, חי וחור? ירח את החול. יוסי צרור, לא, מישהו זרק שאלה. חבר'ה, יוסף צרור, חי? מה עם יוסף צרור? מי יודע? אני יודע. מי יודע על שניים שנפטרו? זה אורי בוטנר. אורי בוטנר, נהרג. האנקדוטה האחרונה, אני מספר, זהו, אני עושה אתכם, לא עליה עוצה. חכי רגע, אבל אני מספר. אני אעזור פעם אחר. ההופעה ברחבה הייתה של בית הספר. תפקידים ראשיים היו לבועז ברדך ולעבדכם. תפקידים ראשיים היו לבועז ברדך מהכיתה. בועז ברדך היה בכיתה השנייה, ג'ינג'י חמוד. ועבדכם, רק שתדעו, ההכנות למסיבה הזו עברו חצי שנה. צביקה כתב הרבה. צביקה כתב לנו למסיבות הפנימיות. אני מדבר על המסיבה של בית הספר. מה שקרה חצי שנה לפני זה היו חזרות. המורה רות רוטשילד חיפקה את התפקידים. אותי היא לא רצתה. מוטי פריימוליץ' הלשין לבמאית, היא קראה לי. קראה לי, אני הגעתי. אני הגעתי והיא נתנה לכל אחד תפקיד קטן לקרוא. לבן של היורם היא נתנה את התפקיד הראשי. רות רוטשילד. עכשיו, קוראים, בהתחלה יש מקראות, קוראים קודם ורואים מי מתאים לתפקיד. פתאום הבמאית קופצת והיא אומרת, היא אומרת לנו, היא אומרת למורות, לשלושת המחנכות ולדוב, אני יכולה להחליט מה שאני רוצה? אמרו לה, בטח, אתה במאית. פיני, אתה תקרא את התפקיד הזה, הוא לרות רוטשילד לעשות את זה. לרות רוטשילד וזה יורם הבן שלה. אמרתי, פיני, זה הסוף שלך, אני ניגש שושנה קדמן, אמרתי, את מבינות עליי אסון פה. היא אומרת, אתה שותק ואתה לא מדבר. פתאום מסתבר שבתפקיד יש יידיש. ואני שכן מבין יידיש, אבל שתקתי, אמרתי לה, תשמעי, אני לא מבין מילה ביידיש. איך אני אומר קטעים שלמים ביידיש? היא אומרת לי, שושנה, אישה זהב, היא אומרת לי, פיני, אני מלמדת אותך כל מילה, מה שלא תדע, אני אלמד אותך. גדלתי בשכונה שלי, אני זוכרת את החליפות, אני זוכרת שהיה משהו, אבל יותר מזה שום דבר. קשה לי לדבר, אבל אני מבין את השפה מצויה. בטח. למרות שאני... די כבר עם זה, אני ארוג אותך כמו. ידעת. זה כמו שריון על הגב שלי. איזה שריון? מה, נראה לך שריון? איזה שריון? אוקיי, זה מה ש... לא יודע, יכול להיות שהוא... תראי, את צריכה לחפש מספרים עתיקים. כי ספרי ארכיאולוג... יהיה רופא נשים. אה, רופא נשים? מה, לא? בדרומה? הוא היחידי? איך היחידי? מה שלא היה? היה נהיה. דיברתי את הרבה שם. אורי, אורי, אורי. אורי היה... אמצעי, אורי נפטר מסרטן, נדמה לי. הוא היה... הוא היה רבן... הוא ניסה להתחרות בעילית. כן, כן, הוא פשט הרגל. לא פתאום פשט. היא גרה בקומה ראשונה, אני בקומה